Mom watched Christmas. Thank you.
Thank you.
מה? שאמא תחזור מהעבודה. לא, לא, לא הרבה זמן. שאמא תחזור מהעבודה, אנחנו נלך. יפה. כתבת משהו ארוך, אוקיי. שתיים, שמונה, שלוש, ארבע. סיימתי עם הטלפון שאני קי? יפה, טלפון מאוד מודה לך. Thank you.
Thank you.
רגע, שאני פותר אמי רגע. אני אסיים את המשחק ו... Ah!
להשאיר את זה. שני, קודם כל את יכולה לקום ולקחת לך לאכול לבד. אבל לא, אני רוצה משהו שילחים לי. אז תכף אני אכין לך, נכון? קחי רגע, משהו ואין כבר משהו. אבל זה משהו שהוא במקפיא. אני מסוגל. למה אתה לא לקחת את הקביש?
יש חשב לב. אני רוצה למצוא איפה. איפה הקביש? לא. מה? זה שהיה לי בו את העיגול. העיגול? שני, תפסיקי להשתולל בבקשה. אבא, אבא, הרגת אתו. אמת. Just in time to watch Delirium die. שני. Yeah, this kid is another level of difficulty. Came in when I finished it. Gotta get this girl some food and gonna come back in a bit. So I'd appreciate it if you subscribe and watch me later. I always like company when I play. Right. Wait, my other telephone. Next, mate. I'm gonna stop the broadcast now.